נחתנו בפרמינגדייל אחרי יום חביב שכלל נסיעה לבריצ'פורט, ארוחת צהריים, סמסים למנהטן כמו שראיתם במצלמה, אנחנו כעת נסיעים לעמדת החנייה. אפילו יעל הצטרפה אלינו, ולמרות שזה עשה לנו יום אבל זה היה שווה, אפילו יחד עם זה שהיא שפכה עליי מים. אני רואה טוב. טוב, אני... אנחנו פה בטלנטה שלך.